No, no. How'd you bring it in? So cool. Mighty! יש הולכים. Like this, shake, shake, tick, tick, on the floor. Yeah, like this, tick, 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 tick. Mighty. הוא רוצה לשחק איתה והיא מבולבלת מזה. Like this. I will show you how to play with Mighty. Yeah, yes, like this. Shik, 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 shik. Mighty. No, she's scared. She's nervous, not scared. She's nervous. Yeah. Give her a rock. She likes. And she kisses. This is cat kisses. She likes. הלך השכן. כן. הלך השכן. אני חייבת אותו, נכון? הנה הוא לא הולך. שלום. כן, אנחנו משחקים עכשיו על הבוקר. אתה רוצה לשחק גם, אה? אני שחקתי עם מייקי. מה זה ילדה טובה? ליטפתי אותה, היא עשתה לי קיש. אני לא רוצה. אנחנו חברים טובים. את מציקה לה? זה מה שאת עושה? בן או בת, כי יש לך פתאום פפיון שם מעברות. איזה יפה. מי ילד יפה? כן, איזה כיפה. איזה טיפונה. תגידי שלום למצלמה, בוקר טוב, וגם לשכן, אני שכן נחתך. רומיו בא למרפסת, מחפש את יוליה, אבל יוליה כועסת, גם זאתי. איזה משחקייה אדירה, קפקון. אני בקניון, באיון קניון ענקי חדש, איפשהו בטויוהשי, ויש משחקייה אדירה, ג'אנגל ג'ים כזה. אוקיי, זה קט קפה. קט תראו אותו, איזה חמוד. תראו, כולם נהנים. יש עוד אחד. כן, לא חמודים. אז אפשר לבוא לשחק עם חתולים, נכון חמוד? Yeah, so cute. Okay. Now Raido is a cat whisperer, so he can talk to cats. ילך. איזה חמודים, יש פה גם חנות חיות. אוקיי, העניין מול הזה, הקניון הזה פשוט מטורף, ענקי. יואו, איזה ענק זה, פשוט לא יאמן. וואו. איפה החברים שלנו?
אפשר להזמין פה אוכל קוריאני, ראמנים, לחמים, מקדונלדס כמובן, סוגקיה, כבר עשינו סרטון על זה. יש עוד ראמנים. מראים גם שעבה. מעניין. זה אני מכירה. פפר לאנץ'. אולי המבורג? מה זה לידו? אודון. אודון. אני רוצה אודון. מה שזה יהיה. וואו. Big size. Mistake. I ordered too much. No, that's good for you. Yeah. I don't know if I have the teeth. Time off. ואורז וסטייק. מה הוא הזמין? What did you order? כן, תפריד אותם. זה נראה טוב. What did you order? Wow, very Japanese. רק רציתי להראות לכם, יש איזה משהו מגניב בקניון ביפן. אז אתם לוקחים את העגלה הזאת ושמים את המגש עליו. ונגיד, נכון, אתם באים עם כמה משפחות, כמה אנשים במשפחה. שמים פה בקומה הראשונה ושנייה. זה מגניב. עכשיו ראיתי איזה מישהי הולכת ככה, זה גאוני. זה כזה גאוני. הנה צפצף. הנה, היי. זה האוכל שלי. היי, בוא ניקח צ'ופסטיק. וזהו. קצת מפיות. זה נראה מדהים. הנה הריימן שלי, ג'יג'ימי ויאנג. איך הסטייק? קצת קשה? אבל טעים? אני לא יודעת אם אתם רואים, יש פה גם נוף מטורף. רואים שמה? יש יציאה. יש פה נוף ממש יפה עם כל הערים האלה. גינה קטנה כזאת לילדים לרוץ. ויש להם מסך ענק. חמודים. יש להם מסך ענק והם רצים ויש שם כל מיני דברים. יפה עשו, רעיון טוב. שיעשו ככה במגדלי עזריאלי, למעלה. אזור משחקייה כזה. שגם יאבטחו את זה, שילדים לא ייפלו. אוקיי, זה לא יפן. תראו את כולם שמחים. מגניב. זה מה זה? יוניקלו? ג'יו. אוקיי, בוא נחזור למעלה. כן, תראו את זה. יש קולקציה של סופר מריה. ואם אנחנו קונים קופסה גדולה, מגיע מתנה. ויש קולקציה כזאת, ויש גם עוגת גלידה. אוקיי, ניסוי. בואו נשים מים בקרח יבש. וואו. מגניב. ככה אנחנו עושים ניסויים עם ילדים בגן. משחקים עם הקרח יבש הזה. לא נוגעים בזה כמובן, אבל יש דרכים לשחק. רון לוקח את זה צד קדימה ושם את זה פה במזרקה. מגניב. Cool, right? Ready? One more time. Happy birthday to you. Blow the candles.
Food. It's cool. Yeah. Be very careful. Yeah, he has. ずっと持つと痛くなる。ずっと持つ。やけどの逆だけど、やけどと一緒みたいな。すごい。でもすぐ溶けるよね、これ。うわ、面白い面白い。いや。זה אוכל הוואי. מצאנו עוד מסעדות. סושי שינקן. יש פה פסטות. איטלקי. איזה יופי. איזה נוף מגניב גם, אני לא יודעת אם רואים. וואי וואי, התצוגה של האוכל נראה מה זה מפתה. וואו. בי. הוא רוצה לאכול. Look at the flower. מלא סוגים של מסעדות. סושי. אוכל הודי, בשר, איזה תצוגה מגניבה עשו פה. ילדים מקבלים אמפרמן ופיקאצ'ו, עגלה. וואו, אתם לא רואים, הם חותכים שם בשר. מותק, look at the chef cutting. מגניב. אוכל סיני, עשינו כבר על המקום הזה, אבל במקום אחר, ועשו פה דווקא יפה. הנה הצבעוני. יש עוד בשר. הוקיידו קיצ'ן. יושימי. קול. אוקיי, יש פה טאקוס, והקניון לא מרגיש כמו קניון, מרגיש כמו שדה תעופה. תראו איזה מגניב. תראו את המסך הזה. דגים שוחים שם. מפל או נער, או לא יודעת מה עשו מזה. קול. וואו. Oh, that's cute. I love this soap. So cute. תראי את החתולים. בקיצור, אין סוף של דברים. אין סוף. אין סוף של דברים. ביי. אפילו עשו שולחן לפתיחה. מה זה מחזיק? המפתחות של עשוי כזה מפלט. של אותיות. איזה חמוד. פה אתה מיני ones. לומוס. מיני. so cool. Nah, that's pretty nice. Yeah. Oh, הבילה אותי. מלא. That's cute. זה חמוד. דיפיקו. אני פה בהיסאיו אודורי עם חברים שבאו מטוקיו. היי, זה אני אדו-קון, מה המצב? מסתובבים בנגויה, מראה לו את המקומות הכי יפים שיש פה. אויסס 21. איך זה קרה? אפשר לפתוח את זה? היא אמרה לפתוח? יאללה, תפתח. וואו. זה יופי. אז מי מצלם את הסרטון הזה? רון לא פה, הוא עסוק. רון לא פה, אז כן. אדו-קון מצלם. כן.
ושימו לב, שימו לב, שימו לב, תראו איזה יופי, וואו. אני אוהבת לשבור את הביצה שלי, כי אם אתם משאירים את זה כאן, בתוך המרק הרותח הזה, זה פשוט יתבשל ויהפוך לביצה קשה כזאת. אז זה האודון. וואי, נראה טוב. וזה בצל ירוק. יש לכם את ה... מה זה? זה דייקון? מה זה דייקון? לא דייקון, פיש קייק. פיש קייק, קמבוקו. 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 יש ילדים ברקע, אל תשימו לב. והנה ביצת קוצ'ין, תראו את זה. תראו את הכתום הזה. וואו, ככה אני אוהבת. נשים את זה קצת בפנים. זה יהיה רותח. זה הולך להיות טעים. טוב, היא עוד שם הולכת לטעום את זה. היא הולכת לטעום את זה, שימו לב חבר'ה. שימו לב, זה רגע האמת. זה החלק הכי טעים, ככה אני אוהבת. רגע. שם. וואו. קיבלתי את הביצה, את החלמון, את הצהוב, את הצהוב. איזה טעים, אין על קוצ'ין. גם אפשר לאכול במסעדה בתחנת קניימה. הכל קוצ'ין. אם זה עוף מטוגן, אם זה קראגה, איכותי טעים. כן, זה באמת טעים. מקודם טעמתי וזה היה מדהים. מדהים, מדהים. וואי, רעיון טוב. מה ששכחתי להגיד זה איטדקימאס, אבל לא נורא. תקשיבו, זה פשוט מעולה. מעולה, זה טעים. מעולה, ממש טעים. תסביר לקהל מה זה אומר איטדקימאס. איטדקימאס, הרבה אנשים חושבים שזה אומר בתיאבון, זה לא נכון. איטדקימאס זה אני מקבל את זה, אני מקבל את האוכל הזה, אני מודה על האוכל הזה. כן. זה בערך המשמעות. אדו-קון יודע הכל יפן, אז לכו לערוץ שלו. הוא מלמד יפנית ועל אתיקה יפנית ותרבות יפנית, אז אליו אפשר ללכת, קישורים יהיו בתיבת המידע. אצלי זה אוכל. אתם מבינים? כשתבוא ליפן תדעו מה לאכול. כן, לא תגבו ברעב פה. הטעם של המיסו הוא ממש שונה ממיסו אחר. יש לו טעם יותר מודגש כזה. יותר עשיר. יותר עשיר. עמוק. כן, כן. זה רק משהו לילדים, אבל זה מיט קפה. אני לא בדיוק... לא בקטע של מיט? לא. תראה מה אותם בפנים? אני לא יודעת. קצת מוזר לטעמי, אבל יש הופעות וזה, הם רוקדות, צורכות. קוניצ'יווה. טוב. אז כנראה זה... מישהו נפטר. מישהו נפטר כנראה. אז משמיעים את הברכה הזאת, את תפילה. אז בואו ניכנס. בואו ניכנס. ואני גם אקבל חתימה, אתם רואים? יש לו ספר חתימות של כל מקדשים. נכון, ואני אקבל חתימה פה למעלה נראה לי. קאנון אוסו. מקדש אוסו. מגניב, הוא עושה... וואו. כן חבר'ה, עכשיו אני תכף עלה למעלה ואנחנו שומעים פה רעש של פעמונים. זה די נחמד, ויש פה אווירה כזאת קצת מפחידה. בוא אני אצלם אותך, זה דווקא די מגניב. בוא נעלה? כן. ויש פה שוק פושפשים בדרך, אחרי שנסיים חתימות. איזה אווירה. כן. טוב, אנחנו עולים למעלה חבר'ה, אנחנו עולים למעלה. הכנת כסף? יש לי כסף. ופה תורמים. אז מצאת את המקום, הכניסו אותנו בפנים. חבר'ה, נכנסנו פנימה, אמרו לנו בסוף זה לא בפנים, זה פה למטה, מצד שמאל, אז יאללה בואו נלך. מי שאוסף את החתימות האלה, אני יודעת שיש אנשים שעושים את זה, זה די מגניב.
תראו, יש פה מלא חתימות ממלא מקדשים שונים ביפן. הרוב זה מאזור טוקיו, יוקוהמה, סייטאמה. איפה שאתה מטייל? כאילו קרוב לבית, כן. עכשיו אני הולך לקבל פה בנגויה. נגויה. חתימה ראשונה בנגויה. אחלה. צריך להוריד נעליים כי... טוב. אדוקון הלך להשיג את החותמת שלו, אני יצאתי. להראות לכם קצת פה. יש טפים, מקדשים, יש עתיקות. בואו נראה לכם מה יש פה. יש כל מיני תכשיטים, סיכות, 500 ין כסף כנראה. שם יש פשפשים כזה. בואו נראה לכם את העתיקות. משתלטת על הערוץ של אדוקון ואמיצ'אן. מיקי מאוס, צלחות יפניות, זה אחלה מקום לבוא לקנות עתיקות. יש גם בקיוטו שוק פשפשים מאוד מפורסם, אז תשאלו. אז תוכלו לקנות אחלה משכורות בזול, גם וינטיג' ועתיק. אז ממליצה בחום. כבר לקראת הסגירה כזה נראה. מגניב, מה יש פה? קול. ככה פעם היו אורזים נגיד צלחות, כוסות, קרמיקה בקופסת עץ וחותמת. עבודות זכוכית וקריסטלים. קצת ריק היום, היה אמור להיות יותר, אבל אולי אנשים עזבו מוקדם כי אולי הגשם מבריח את הלקוחות. היה גשם לפני זה. אבל הנה, יש קומקומים עתיקים כאלה, יש רקורדס, יש פה גם כוסות, צלחות, אני מתה על הדברים האלה. אין, זה קול בטירוף. טוב, בוא נראה מה אדוקון סיים. הנה החתימה, זה של... וואו, דווקא נראה יפה. כן, זה החתימה של המקדש שקיבלתי היום פה בנגויה. נגויה אוסו. כן. אז תבואו גם לקבל חתימות. חתימות זה מגניב. כן, זה די מגניב האוסף הזה. נכון. אז אני קונה טבעת כזאתי, אנחנו באליסה בארץ הפלאות. והאמיצ'אן לוקחת גם טבעת, אבל עם לב. ולב. אנחנו באליסה בארץ הפלאות, החנות הזאת עם הדלת הקטנה. הכל חמוד פה. ממש מהלב. מה שהכי אהבתי זה זה. זה כזה חמוד, אפשר לשים פה טבעת. קוואי. איזה חמוד. Look at the small tomatoes. אוי, טומטו. או וואו. וואו, סגוי פנסי. אני נשבעת לכם שהמסעדה מאוד טעימה, אבל המנה הזאת היא לא.